אני אמור לדבר קצת על הספר של מתי, ואני חייב להגיד שאני שמח ועצוב. אני עצוב כי שוב אני פוגש התרחשות שמתארת מציאות רגשית עקובה מקושי ויצוקה בטלטלות גדולות שהמציאות שלנו לא נרפאה מהן. אני שמח כי אחרי עשרות שנים שוב יש דור שמתי אחד הנציגים המובהקים שלו שנותן ביטוי ביושר, באומץ, מגיח מתוך השתיקה אל האמירה הגדולה, חזקה, ישירה, ללא מורא, ללא פחד, בגיל שלו. ועל זה אני אפילו הייתי אומר תודה. הספר הזה, שמו, מדוע אני כותב שירי אהבה ישראלים, אני ברגע הראשון אמרתי, אבל השיר, הספר הוא ספר אהבה. אולי המשורר מתכוון כאן לזה שבשביל להגיד אהבה ייחודית, אינטימית, אישית, אתה בעצם צריך להיות כבר עם איזה שהן תשתיות של שורשים ללא סכסוך עמוק. ובאמת, נאמר, אהבה היא משהו שהוא בצמרות, משהו שהוא בטעם המתוק של הפרי. אבל זה בא כאשר יש קשר של מים נקיים בין השורש לגזע, לעץ. ועדיין עם האומץ הזה להגיד שבעצם אנחנו בתוך שברים. אני הרגשתי בספר הזה איזושהי תלישות, ניכור עמוק ביותר, שהוא נחלת ההוויה שלנו, ללא כחלוסרק. הוא אומר, אבי, כשאבי מת, התחלקו המשפחות. אחת רצתה ראש בלי שיער ובית בלי בית, והשנייה רצתה דף בלי עת ועתיד בלי עבר. השירה מעצם טיבה היא קודים. היא נקודות אחיזה, נקודות תפיסה, נקודות של אמירה בהרף של הברה. וכל הספר הזה, הברות, הברות של צעקה. ובשיר שאי אפשר לפסוח עליו, דווקא בסוף הספר, כפר שלם וגירוש יפו, יש שם הריסות, הצורך בלצעוק את צעקת כאב הנגיסות, והחולדה הלבנה השבעה משכנעת את המפקח לאכול עם הקבלן, להאכיל את הפוליטיקאי, לשכב עם השופט, לשטח את ההיסטוריה של האנשים. אתה לא יודע, אמרתי. אתה פה נתת פה למה שאני רציתי לצעוק בצעקות שירה גדולות, והסתפקתי במאמר במעריב, כאשר הרגו את שמעון יהושע בכפר שלם, ולא היה לנו פה לדבר, ולא היה לנו דף לכתוב. מהבחינה הזאת, דרך אגב, אתם כמעט, הדור שלכם כמעט בדרך המלך. צועקים
ולפעמים אפילו את הצעקה שלכם מקבלים באיזשהו ליקוק של אצבעות. אבל הסוף של השיר על כפר שלם, אתה אומר, יא אמא, למה אני מספר לך את כל זה? כדי להגיד שצריך לצעוק את כאב הנגיסות, מפני שכבר כאב ההריסות עבר לביתי, אתה אומר. והיא שואלת, איך לא עשיתם כלום? איך לא עשינו כלום? איך הבן אדם יום יום קם והוא רואה והוא שומע והוא לא עושה כלום? מהבחינה הזאת, אתה במיטב המסורת השירית, שבעצם להיות כמו דלת ברוח פרצים, כמו בית של דלת המותב שבורים, שאתה עושה את עצמך מתאבד על כל שיר ועל כל עברה ועל כל שורה, כמו שאתה כותב. ואתה כמו במסורת הנכונה של השירה, אתה מדיום. אתה בסך הכל בצניעות הראויה, בענווה הדרושה, כדי שיעברו דרכך כל הרוחות הגדולות האלה הנוראות, שעוברות עלינו כאן, גם בקיום האינדיבידואלי, האוניברסלי, האישי שלך, אבל גם במציאות שאתה עוגן בה יום-יום, עם כל הניתוק הזה, ועם כל האהבה הגדולה והרצון העצום לאדמה, ושאתה רואה שהאדמה בורחת, ואין אדמה. ועל הספר הזה אני אומר לך, תודה, מפני שגם אני ידעתי, בצורה הישירה ביותר, את הבולדוזרים של העמידר שבאים ורוצים לפנות את האנשים ולא מחכים שיתפנו, ובאים בעורמה גדולה עם בולדוזר מאחורי הבית ותוקעים בתוך הבית והורסים קיר, ובאים ואומרים לאנשים, הנה הבית שלכם הרוס, תעזבו אותו, תעברו אולי לאיזה שהם צריפונים חזרה למה שהיה פעם. אין אחד אני חושב שלא חווה את הדברים האלה. עכשיו אני, ושוב אני ממליץ לקרוא את הספר הזה, לרוות אותו, לחוות אותו, ולתת לקודים האלה להיכנס אל תוך הלב ואל תוך הנשמה.